לאחר ההסתלקות של המגיד הקדוש, ירש אותו אדמו"ר הזקן בעל התניא. ובעל התניא עד גיל 18 גדל בווילנה. שהוא היה בן 11 שנים, הוא מסר שיעור בבית המדרש הגדול המרכזי של וילנה, לפני כל גדולי הדור ההוא, בהלכות קידוש החודש להרמב״ם. זה נושא מאוד כבד, פרק י' א', פרקים שרק תלמידי חכמים גדולים באמת שורדים אותם. מאוד מאוד עמוקים, מאוד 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 עמוקים. ואז באותם פרקים עומד בעל התניא, שהוא היה בחור בן 11, ילד בן 11 שנים, מול כל גדולי הדור ההוא שעומדים שם. אנחנו מדברים עם אנשים בדור של הגאון מווילנה, זה לא משחק. ולא מצאו, הוא דיבר 4 שעות רצוף, ואחרי 30 דקות כל גדולי הדור כבר לא מוצאו ידיהם ורגליהם בבית המדרש. בן 15 כבר ש"ס היה שגור אצלו. ועמקן עצום ואין נדיר. היו אומרים הצדיקים הקדושים זכותם מגן עלינו. אם יש לאדם הזה צרה חזה שלום, לא צריך הרבה. יגיד רבי יושיעני, יגיד כמה שורות של התניא הקדוש יהיה איתו. אבא היה אומר לנו, תרצה לנסיעה, שים איתך ספר תניא בכיס, בתיק, הכל בסדר, ילווה אותך. ברחבים שלנו תמיד יש לנו חיטת, והחיטת אלוהים על ההרים. ברגע של אמת קוראים לו והוא עומד והוא מושיע.